אני שוטר. אני ראיתי 100 מכוניות בצד ימין, 100 מכוניות בצד שמאל, נסעתי באמצע. וחוץ מזה אני באמת לא ראיתי אותך. אישה מגיעה למשטרה היסטרית ובוכה. נכנס לשוטר, אמר לה, שלי גברת, מה יש לה? ואני נעלם שלושה ימים ואני לא מוצאת אותו. טוב, תגידי לנו בבקשה, איך בעלך נראה? בעלי נמוך, קרח, יש לו בראש שתי שערות. אני לא שואל. מה עוד גברת? מה יש לך סגרות? בעלי לפעמים פוזל בעין ימין. איך גברת, מה עוד? אני לא שואל. אתה יודע מה? במחשבה שנייה עזוב, אני כבר לא מחפשת אותו. שוטר אחר תפס עבריין תנועה, אמר לו תעצור בצד, ניגש אליו, אומר לו רישיונות בבקשה. ההוא מוציא את הראש שלו מהאוטו, אומר יא אחי, שישה חודשים הרישיון שלי אצלכם, אל תגידו שעוד לא מצאתם. קובי הלך ברחוב, מצא ברווז, הלך, פוגש שוטר. אומר בשוטר, תראה, מצאתי ברווז, מה עליי לעשות? אומר לו, מה זאת אומרת? קח אותו לגן החיות. למחרת הוא פוגש אותו שוב. אומר לו, תגיד לי, עם הברווז ביד. אומר לו, תגיד לי, לא לקחת אותו לגן החיות? הוא אומר לו, כן, זה היה אתמול. היום אני לוקח אותו לסרט. שניים ברחו מטעם הצד, גרוזיני וקורדי. אז הגרוזיני אומר לקורדי, תראה, ביז'ו, יש עוד גדר, אפשר להתקרב. אם אתה רואה גדר נמוך, אתה קופץ. אם אתה רואה גדר גבוה, אתה נכנס מלמטה. אחרי שתי דקות הוא חזר. הוא אומר, למה חזרת? הוא אומר, לא היה גדר בכלל. אחד נפל מקומה שביעית, באו אליו אנשים, אמרו, מה קרה? הוא אומר, וואלה, לא יודע, רק עכשיו הגעתי. איזו אישה, לא עלינו, קברה את בעליה, יוצאת מבית העלמין, ופתאום מרגישה טפיחות על השכם. אומרת לה, אסתר, מי זה? אמר לה, מלאך המוות, אמרה, נבהלתי, חשבתי בעלי. אתם יודעים, אני גרה בקומה שלישית, מעליי גרה סשה, הוטלגו את לשדה, נהיית שתי זברנית, את לא אשתיה! היא בעצמה לא יודעת מה היא אומרת. מה היא אמרה לשבוע? יש לי טיפ בשבילך. אמרתי לה, מה הטיפ? חשבתי רצתה להביא לי את הטיפ של הכביסה. אדוני, אמרתי לה, מה הטיפ? אמרה לי, סקס בחוף הים תעשה עם פוזל. אם שיש לך, אמרתי לה, למה חסר לי לעשות? למה עם פוזל? אמרה לי, זה גם סקס טוב וגם ישמור לך על החפצים. יום אחד היא עלתה במדרגות עם הסלים ובעלה מאחורה. אומר לה, סימה, אמרה לו, מה אתה רוצה? אמר לה, התרומה שלך כמו מכונת כביסה. אמרה לו, מחר, בלילה שהוא רצה סקס, אמרה לו, תשמע, בשביל סמרטוט אחד אני לא אפעיל מכונת כביסה. ועכשיו, אני אפעיל את שוטר. ארגזים שחצילים. מה אני מבקשת ומבין? ולכבוד הערב המיוחד הזה, אני באמת רוצה להגיד מכל הלב הנשמה, אוהבים אותך, דודו. מכל הלב. תודה רבה. בגלל שאני מרגישה כמו בבית, אני רק רוצה לראות אם כולם פה. ז'ורז'ט כאן, ויולט, ברוריה, מרסל. הניה. היי, זה לא, זה משפחה, כולם צחקים. בריס. ובבר, יופי, כל הכבוד, כולם, ואני מרגישה, וכמובן רינה, האישה המיוחדת.
כולם פה, ואני רוצה, תן לי מותק. יופי, אולי זה עורר או מחפש אותה. בקיצור, אני רוצה לספר לכם, אני מרגישה כמו בבית, אני רוצה לספר לכם על בעלי. את בסדר? לפני 5 דקות היית בסדר, מה קרה? יש לה בעיה של הזכות. לא, היא נזכרת, אבל שאתה היית. זה קרותי. אני מספר לכם מה קרה אצלם. בקיצור, הוא רב מאוד גדול בעלי בצרפת, בקהילה יהודית, ויש לו חבר, כומר רוז'ה. יום אחד הוא פוגש אותו, אומר לו, תגיד רוז'ה, למה פנים למטה? הוא אומר לו, אל תשאל. מישהו לקח, גנב אופניים שלי. הוא אומר לו, מה אתה אומר? טוב, בוא נחשוב, תראה, יש לי רעיון, כשאתה מגיע לכנסייה, תגיד את 10 הדיברות, ותגיע לדיבר, לא תגנוב. תראה, לי פנים למטה, הוא לקח אופניים. לבחורת הוא פוגש אותו, אומר לו, נו רוז'ה, הוא אומר לו, אל תשאל. כשהגעתי לדיבר, לא תנאף, נזכרתי איפה שכחתי אופניים. אמרתי לכם שיש בעיה שם. מה את רוצה? צריכתי בקשה למטה. יופי, לאט לאט, יותר מהר. איזו אישה גידלה בנים שלה, לתפארת על ישראל, והילדים אמרו, ממו, חייבים לפצות אותה. אז הבן הגדול, הם היו עשירים, קנה לה וילה בכפר שמריה. הבן השני קנה לה מרצדס. והבן הקטן, הבן זקונים, קנה לה טוקי מדבר ב$5,000. כעבור זמן מה, באים לאמא, נו ממו, איך המתנות שבאנו לה? היא אומרת, מה זאת אומרת? אני נהנתי מהווילה. במרצדס נסעתי לכל הארץ, אבל בחיים שלי, בחיים שלי לא אכלתי עוף כזה טעים. יום אחד היא מתקשרת לבן שלה בצרפת, אומרת לו, תראה, מון שרי, אני שמעתי שיש איזו תרופה אם אני לוקחת, נהיה צעירה בהרבה הרבה שנים. לילי, אני אקרא לך לסדר יום. לילי, שבי יפה. יופי, מה קרה? יום אחד אני מתקשרת לצרפת, היא אומרת, אני שמעתי על התרופה, טוב, זה אמא מבקשת, צריך לשלוח. כעבור זמן מה, הוא מגיע לארץ, מגיע הביתה, מקיש בדלת, פותחת לו את הדלת, אישה צעירה עם תינוק ביד. הוא אומר לה, מי את? אומרת לו, אני אמא שלך. הוא אומר לה, אם זה התינוק, זה אבא שלך גמר את כל התרופה. לאישה אחת, הילד טוקי מדבר, כל הזמן אמר לה, תסרפי, תסרפי, תסרפי. אמרה, אולי זה נבואה שיכולה להגשים את עצמה, היא הייתה עובדת את זאת. הלכה לחנות של הטוקים בשטמבר, הלכה למוכר, אמרה לו, אדוני, אולי אתה יכול לעזור לי? פשוט יש לי טוקי שכל הזמן אומר, תסרפי, תסרפי, אולי יקרה לי משהו. אמר לה, את יודעת מה, גברת? יש לי טוקי דתי, את רוצה? אמרה, בראבו, מצוין. לקחה את שני הטוקי, שמה אותם בבית, בבוקר היא קמה, הטוקי הראשון ממשיך להגיד לה, תסרפי, תסרפי, והשני אומר, אמן. יום אחד היא ישבה בסלון, אומרת לבעלה, תראה מור שרי, אני מסתכלת במראה, אני רואה את עצמי, אני מרגישה שמנה, זקנה ומכוערת. אולי תגיד, יש לך איזה משהו להגיד, מילה טובה? אמר לה, כן, הראייה שלך מעולה. יום אחד היא יושבת בסלון, ואומרת לו, תגיד לי, בעלי היקר, אתה יכול להביא לי קוסטה? אמר לה, בסדר. הלך למדבר, הביא לה קוסטה עם כדור משכך כאבים. היא אומרת לו, אני ביקשתי קוסטה, אומר לה, נכון. קוסטה בגלל שביקשת, ומשכך כאבים שלא יכול לך לראות אותי ישר. אחר כך אני אתן לך את כל הבדיחות מסוכן. גם אתה ואת, כל הבדיחות האלה, מסכם בלבין אחר. בקיצור, מאוד מפריע, האמת. יום אחר, הוא ישב בסלון, הוא אומר לה,
ג'ורג'ט? אמרת לו, מה אתה רוצה? ג'ורג'ט! אני רואה טלוויזיה, יש תוכנית. ג'ורג'ט, את יכולה להביא לי בירה קרה? אומרת לו, תגיד, אתה בסדר? אני רואה, באמצע תוכנית אתה מפריע לי? פתאום היא שומעת שיחת טלפון במטבח, היא רצה לטלפון שלה, זה בעלה. אמר לי, אם כבר את במטבח, תביא לי בקבוק בירה קרה. אחת אומרת לבן זוג שלה שהיא חולה לה, היא אוהבת אותו, מה זה אהבה? הוא אומר לי יפה, מה את מוכנה לעשות? כלומר, אני מוכנה לעלות מעל מגדל עזריאלי ולזרוק את עצמי למטה. אמר לה יופי, היא אומרת לו, מה אתה מוכן לעשות? כלומר, אני מוכן להקפיץ אותך משם. התחילו להריב ביניהם, אמר לה, את מכוערת? אז הוא אמר לה, אמר לה, את מכוערת? היא אמרה לו, ואתה שיכור. אמר, כן, אצלי זה יעבור בבוקר. בבוקר, התעצבנה, רבו, כעסים, עלתה לאוטובוס, הנהג אומר לה, עליה גברת. היא אומרת לו, לבעלי, לא אמר, לא אמרתי לך, אני אגיד. משפחת דוקוזה הייתה גרה בקריית שמונה, ובזמן הקטיושות שנגמרו הקטיושות, נכנסה הביתה האישה, היא מקבלת שתי סטירות מבעלה, היא אומרת לו, למה? אני לא הייתי בסדר, הכנתי לך כל מה שביקשת, מה שרצית. אמרה, תגידי, את נורמלית, לא שמעת בחדשות? אמרו, לחזור לשגרה. לחזור לשגרה. וכשהם באו לארץ, הגיעו לפני שהגיעו לקריית שמונה, ראו צומת, בצומת ראו רמזור, לקחו כיסא וישבו. למה? חשבו טלוויזיה. עשרה גברים הגיעו לבית הדין העליון, והמלאך אמר להם, כל הגברים שבגדו בנשים צעד אחד קדימה, תשעה התקדמו ואחד נשאר מאחורה. אמר המהלך, כל התשעה לגיהנום, וגם החירש. סוניה לא באה כי חולה, כשהיא תרגיש טוב היא תבוא. ניו יורק. איזה מספר נכנס? 257,000. תגידי, יש לך כאב ראש כל הזמן? מה? אני גם לא שומעת. את לא מבין שטסטר? הטסטר מימימה, נכון? יש לי פה כדורים, למי שיש בעיה... לא, לכפון לא צריך מה שהיא אמרה על האופי. יש מוספול, זה לכאבים, זה טוב להכל, זה במקום דאגה. זה מוקסיפן, טוב גם. גם דאגה. זה, אתה יכול לקרוא מה זה? יאללה. איזה מספר נכנס? תגידי, יש לך ככה פה, אני לא מבין. אני אגיד לך, אדון שרוניק,
אתם יודעים, אני הלכתי לרופא, אני אמרתי לו, תשמע דוקטור, יש צלצולים באוזן, אז הוא אמר לי, אל תעלי. אמרתי לו, תראי דוקטור, אני לא עשית פיפי כבר שבוע, שבועיים, אז הוא אמר לי, את כבר עשית מספיק. החברה שלי הלכה לרופא, היא סיפרה שהיא אמרה לו, תראה, יש מים בברכיים, סיב בעצמות ואבנים בכליות. אמרתי לה, לפי כל הנתונים, את צריכה אישורי בנייה. יום אחד היא באה לה מניתוח, והיא אמרה לו, תראה דוקטור, אני פעם ראשונה שלי לניתוח, ואני מפחד פחד מוות, זה פעם ראשונה. אז הוא אמר לה, גברת, מה את דואגת? גם אני זה פעם ראשונה. יום אחד סוניה והניה, שמעתי שהיא פה, הם הלכו לרופא והם אמרו לו, תראי דוקטור, יש בעיה של שנייה. אז הוא אומר, תראי, כל דבר רושמת. היא באה הביתה, ישבו בסלון והיא אומרת לו, חייקה, לך תביא בבקשה עוגה עם קצפת. הוא אומר, רק רגע, אני רושם. היא אמרה לו, לא צריך ללכת למטבח ולחזור, לא צריך. אז הוא הלך, מביא לה צלחת עם המבורגר. היא אומרת לו, שכחת? הוא אומר, מה שכחתי? היא אומרת לו, את הקטשופ. אחת אחרת הולכת לרופא, אומרת לו, תראה דוקטור, איפה אני נוגעת באצבע זה כואב. אם אני נוגעת בברך, כואב הברך, אם אני נוגעת בראש, כואב הראש וכן הלאה. הוא צוחק. למה אתה צוחק? בשביל אישה זקנה? היא אמרה לו, האצבע שלך שבורה. אחת מגיעה לבית...